ירון, אתה אופטימי? אני מאוד אופטימי. אני מאוד אופטימי משתי סיבות. קדימה. מה אתה רואה קדימה? שתי סיבות אני מאוד אופטימי. קודם כל, המלחמה האיומה הזאת גם הראתה שיש פה דור צעיר אדיר. אדיר. אדיר, באמת. ומאלה יש לי ציפיות גדולות. הדבר השני, מהשפל שבה אנחנו נמצאים, אפשר רק לצמוח אם נשים את האנשים הנכונים. אבל אנשים נכונים זה קודם כל אנשים בלתי תלויים. נכון. למרבה הצער, ואני אומר באמת, אני הייתי מאוד שמח להמשיך להתראיין אצלך ולבלות לי בעיסוקים כן. שאני נהנה מהם. שלא חסר לך. אני מסתכל על המפה הפוליטית. הבלתי תלוי היחיד זה עבדכם הנאמן. אני לא זקוק כבר להתפרנס, תודה לאל, אני כבר עשיתי את שלי. אני לא חייב אף שקל לאף אחד, לא עבדתי עם אף טייקון, רק פגעתי בהם והם שונאים אותי. אז גם אם הייתי רוצה ללכת אליהם, אני כבר שרוף. אפרופו החלטות באוצר, איפה הם הולכים לעבוד אחר כך? כן, זה ברור. נכון, לכולם המשחק אז אני הזה, כבר כן. לא בגיל הזה וכבר לא כן. במצב הפיננסי. זהו, אני, קריירה שלי, מבחינה פיננסית, זה רק nice to have מפה והלאה. אז אתה אופטימי? הוויז'ן שלך אופטימי? אני מאוד אופטימי. אם לא היום, מחר, אם לא מחר, מחרתיים. למרות השחיקה של המלחמה הזאת, למרות המצב רוח הלאומי. זה אירוע חד פעמי. הדור הוא רב פעמי. הוא בלבד שלא נגרום לו לעזוב אותנו. 2025 צמיחה? לא. 2025 צמיחה זה רק אם אני אהיה שר האוצר. וגם זה בספק. 2026, כדי לצמוח ב-2026, אתה צריך לעבוד ב-2025. בדברים שפירטנו. כן. אבל אם נעבוד בדברים שאמרתי ב-2025, אפשר גם להתחיל מחר בבוקר, כן, לא חייבים ל-2025. אבל תוך 9 חודשים של עבודה קשה בקווים שתיארתי, אנחנו נגיע לצמיחה מאוד מהירה. נראה את מחירי הדיור מתחילים לרדת, נראה את המחירים בסופר יורדים, נראה את המיסים יורדים, הכנסה פנייה גדולה יותר. נראה את ההכנסה עולה, ונראה, וזה הכי חשוב, נראה סוף סוף אור. והאור יוביל אותנו ל-60% חזרה מהתוצר לנפש בארצות הברית, אחר כך ל-70, אחר כך ל-80. אנחנו באמת יכולים להקים פה גן עדן עלי אדמות. וזה תלוי רק בנו. הכסף נמצא על הרצפה. בנימה אופטימית זאת, כן. ירון זליקה, אחד והיחיד, אני מודה לך, היה כיף גדול לשמוע אותך. אולי עוד יהיה לנו עוד הזדמנויות. בעזרת השם. תודה רבה שבאת.